אבו איתי. של אבו איתי יש לו יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת, יש לו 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 יום הולדת. ממש צדק, זה לא תומעים אותו, זה אפשר לגמור אותו בקלי קלות. וכל אחד יודע מה אתה אחד כותב, זה יהיה לך יום הולדת או לא? כן, יום הולדת יש לאבו איתי, לאבו איתי יש לאבו איתי יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת. מה אתה חוטף? יום הולדת. מה אתה חוטף? יום הולדת. מה אתה חוטף? לפעמים יום הולדת, יום הולדת. הנה בא, הנה בא, הנה בא. אתה בתנה גדלת מאוד, אתה אוהב אותך, נתותינו לטול. תתת תאכל עוגה, עוגה היא ממת מה, אבל זה לא בא לי בחיים.